שלום לכולם וברוכים הבאים לאפליקציה הסלולרית של האיגוד הקרדיולוגי בישראל, אפליקציה לניהול הלוז האישי שלכם בכנס השנתי. זהו מדריך וידאו קצר שיסביר לכם כל מה שאתם צריכים לדעת אודות המערכת. זוהי השנה השנייה שאנו עושים שימוש באפליקציה ומקווים שגם הפעם תיהנו כולכם מחוויית גלישה נוחה וידידותית. אוקיי, אז נתחיל. בכניסה הראשונה שלכם למערכת תגיעו לדף הלוגין הזה. המערכת תבקש מכם להירשם בפעם הראשונה, להכניס את כתובת המייל שלכם. חשוב שתקפידו לשים כתובת מייל אמיתית עם סיסמה. כיוון שאני כבר נרשמתי למערכת, אני ארשם באזור הזה של הלוגין. חשוב שה-V יהיה פה מסומן כדי שזה יזכור את הסיסמה שלכם, ולוחצים על לוגין. בינתיים, בזמן שדף הספלש פה נטען, ואנחנו מגיעים לדף הבית, חשוב מאוד שתדעו שבגולשים עם אייפון קופצת לכם בדרך כלל כאן איזושהי הודעה שמבקשת מכם לשמור את הסיסמה במערכת. אז חשוב מאוד שתאפשרו את זה ותרשמו, בעצם תלחצו כן, כי אחרת תצטרכו כל פעם להזין את כתובת המייל שלכם ואת הסיסמה מחדש. אז תזכרו לאפשר תמיד את השמירת סיסמה. אוקיי, אז כמו בשנה שעברה, גם הפעם יש לנו את הכפתורים האלה ואת כפתורי הניווט כאן למטה. הכפתור הזה של ה-Daily Schedule זה בעצם הכפתור החשוב ביותר שמאפשר לכם לנהל את כל הלוז האישי שלכם. אנחנו תכף נדבר עליו. כפתור ה-Halls מאפשר לכם להיכנס ולראות את כל אולמות הכנס, הסשנים והפרזנטציות שמסודרות בעצם על פי המסודרים, על פי האולמות. אפשר ללחוץ תמיד על back ולחזור אחד אחורה, ואפשר תמיד ללחוץ על הכפתור כאן של הבית ולחזור לדף הבית. ה-welcome זה איזשהו טקסט שמברך אתכם לשלום, של כל הנשיאים והיושב ראשים של האיגודים. ה-IHS website מעביר אתכם לאתר האיגוד. האינדסטריז זה כל המציגים בכנס, כל המשתתפים מסודרים על פי אותיות האלף בית. אפשר להיכנס ולראות, סתם למשל דוגמה, הנה הפרטים שלהם, ואפשר להיכנס ולראות. ככה אתם יכולים לחפש את כולם. פייזר השנה גם כן תומכים בנו, זו השנה השנייה, גם בשנה הקודמת הם תמכו בנו וגם השנה, אנחנו מודים לכם מאוד. בזכותכם יש לנו אפליקציה יפה, אתם מוזמנים אחר כך להיכנס ולראות מקרוב. בואו ניגש לעניינים. Daily Schedule, אני נכנס ויש לי כאן את Wednesday ו-Thursday ואת הפוסטרים. ניכנס ליום הראשון של הכנס, אני בוחר את הסשנים של המורנינג. כאן למעלה ניווט עדיין נשאר, אתם רואים לפי Wednesday ו-Thursday, Morning, Lunch ו-Afternoon. אז אפשר פשוט לנווט ככה בקלות ולעבור ביניהם. אני כרגע על המורנינג של יום רביעי. אני נכנס ואני רואה את כל הסשנים של הבוקר. למשל, הסשן הזה מעניין אותי, אני יכול להכניס אותו לסקדג'ואל שלי על ידי לחיצה על הפלוס. אם אני נכנס פנימה, אני יכול להיכנס ולראות את כל הפרזנטציות, מי מעביר אותה, מהספיקר, לחיצה על הכותרת בעצם פותחת לי את האבסטרקט, אני יכול לראות אותו מקרוב, לחזור חזרה. אני עובר נגיד ליום חמישי של הכנס, גם הסשן הזה מעניין אותי וגם ההרצאה הזאת והזאת. אוקיי, אז ככה בעצם אתם מנהלים לעצמכם את סדר היום. בסופו של תהליך, אחרי שבחרתם לעצמכם את הסדר, אתם יכולים גם להיכנס אפרופו ולראות את הפוסטרים מסודרים בדיוק כמו שהם יופיעו לכם על הפלזמות. אז הנה הם נמצאים בכף היד שלכם. אחרי שבחרתי לעצמי את כל מה שאני רוצה, אני יכול להיכנס ל-My Congress, לכפתור כאן למטה, ועל פי הימים אני יכול לראות מה שבחרתי. אם אני מתחרט, אני תמיד יכול ללחוץ על הפח והסשן הזה למשל נעלם. לחיצה על הכפתור הזה של Send to Mail שולחת לנו את כל הרשימה שהצטברה לתיבת הדואר שלכם. אתם תקבלו פשוט את כל סדר היום מסודר כפי שרציתם. אתם תמיד יכולים לחזור ולערוך מחדש
איך שנוח לכם. אני חוזר חזרה לדף הבית. כאן למטה אתם יכולים למצוא את הפלור פלן, שזה בעצם מסדר לכם את כל האולמות. תיכנסו אחר כך, תוכלו לראות את זה מקרוב. תוכלו לראות את המציגים בכנס. סרצ' מאפשר לכם לחפש. אם יש איזשהו מרצה מסוים שמעניין אתכם, אתם יכולים להקיש את השם שלו ולמצוא אותו בקלות. זהו, ממש ממש פשוט, קל וידידותי. אני מקווה שתהנו מהאפליקציה גם השנה כמו בשנה שעברה, ואני מאחל לכולנו כנס מוצלח. להתראות.